אני מאוד הוקסמתי מזה שאתה מצליח ליצור בפריפריה, נתקלתי בכם גם בערד, ופתאום אתה רואה שבגלל שהאומנות שם נגעה בהתהוות שלה, אז היא הצליחה למשוך מקומים. זה נתן לי להכיר את המשקל הסגולי של אומנות. זומו הגיע ללוד כי לוד היא עיר מרתקת. לוד היא בעצם התמצית של החברה הישראלית. אם אתה תסתכל איך לוד בנויה במרחב מאוד מאוד צפוף, שגרים בה יהודים וערבים, ותיקים ועולים, במרחב בתוך מרכז הארץ. 20 דקות מתל אביב, 20 דקות מירושלים. והרגשנו שאם נדע לפתור את המורכבות של לוד, או לגעת במורכבות של לוד דרך תרבות ואומנות, נדע לעשות את זה בכל מרחב בארץ. האמנו שלוד תהיה תחנת היציאה שלנו מהקורונה, שנקים מרחב לתרבות ואומנות, וסוף סוף אלפי אנשים יבואו לחגוג איתנו בתערוכת ענק במרחב הפתוח. התערוכה הייתה אמורה להתפתח ב-18 במאי. שר הביטחון גנץ העריך עוד בשתי יממות את ההכרזה על אירוע חירום בלוד, וזאת לבקשת המשטרה. אחרי היממות בכלל לא הרגשתי בטוח, אני עד היום לא מרגישה בטוח. אנחנו בתור תושבים לא הבנו את העוצמה של הצונאמי הזה שהגיע לפה. אני לא העזתי לפתוח את הדלת, כשפתחתי את החלון, תגיד. כשפתחתי את החלון, האבנים כבר נזרקים עלינו, על הילדה שלי בדיוק היה נוגע בה, ישר היא סגרה את החלון ככה במהר. פה זה שכנים, זה חברים, אז אתה מבין שזה עמוק ושזה לא ייפטר כל כך מהר, וזה קשה להיות בלי תשובה. כאילו גם לי זה באמת קשה להיות בלי תשובה. אני נולדתי בלוד, אני עוד בן 50, אני גר פה כל החיים שלי, והרגשתי את הפחד באוויר. ואז מילנה באה עם המפתן, ובאתי עם זה לאדריכלית, והיא אמרה, מה זאת אומרת? מה, אנחנו בורחים? מה, אנחנו מתביישים להציג בחוץ? אנחנו לא מפחדים. אני אומרת, רגע, אבל היא לא מבינה, אנחנו כן מפחדים. ואז אמרתי, רגע, אני חייבת לשלב אותה, איך אנחנו משלבים, איך אנחנו בעצם מפחדים, מציינים מפתן, וגורמים לאנשים לצאת רגע מהמפתן. בואו נרים גם מפה. היה מפגש בין שכנים שהוא מאוד ייחודי ולא היה כל כך מקודם. לא היה לנו אף פעם אירוע שכולם התגייסו אליו ונפגשנו ודיברנו עליו. כאילו משהו משותף שאסף את כולם כזה ביחד. הזמנו 25 אומנים. כל אומן קיבל בעצם בניין, והיה אמור לעשות עבודה שמבוססת על הסיפור של הבניין עצמו. רצינו לגעת במקום שהכי נפגע, המפתן של הבית. נכנסנו לעבוד בתפר שבין הפרטי לציבורי. ביקשנו להיכנס לשטח ההפקר, בין המקום שמרגישים בו הכי בטוח, לבין המקום החשוף, המסוכן. ובאמת נכנסנו לתוך מרחבים מאוד מורכבים, מאוד כואבים, מאוד הפצע עצמו, לא חששנו ממנו. זומו המפתן הוא מודל אחר. הוא מודל שמכניס אותנו לתוך המרחבים הכי אינטימיים של הקהילות. זה לפתוח את הדלת ובאמת להיכנס לבן אדם הביתה. התחלתי להכיר את השכנים, פתחו לי את הדלתות ונכנסתי פנימה להכיר את האנשים. הבנתי שאנחנו הולכים לעשות תגובה, כאילו שיש לנו על מה לדבר ושאפשר לעשות את זה יחד. ניסיתי לקחת את המקום של כל מה שעבר על העיר בזמן האחרון למקום שלי, שהוא גם מצד אחד נותן מקום לכאב, אבל עם הרבה תקווה. מחפש כאן איזושהי תנועה פנימית מאוד מאוד קטנה ושקטה, ואיזשהם מתחים, אבל שגם מייצרים חיים. בתור ילדים שגרים בלוד, בבניין, אני חושבת שהם גם יכולים להתחבר לציור הזה ולהזדהות איתו. אני חושבת בכלל, בכללי ילדים בלוד, הם צריכים הרבה להפעיל את הדמיון. ניסיתי להחזיר את התחושה הזאת שהנה יש שער, יש כדור, קדימה, אפשר לשחק.
כשסיימנו את התהליך האמנותי, יצרנו פסטיבל. יצרנו בעצם מסיבות שכנים. בכל מסיבת שכנים, התצורה שלו נראתה אחרת. מסיבה עם די-ג'יי, עם כיבוד, עם סדנאות לילדים, עם חגיגות, עם פרפורמנסים. כשנפגשתי עם האמנים, זה נתן לי תחושה להרגיש שאני בעולם אחר לגמרי. התחלתי לראות דברים יפים ומעניינים. התחלתי לגלות את היופי בשכונות. מצאתי את עצמי כאילו מתהלכת בתוך תערוכה בין העבודות, וזו הרגשה ממש נחמדה וייחודית. כיף להשתתף בזה, כיף לתת יד בזה. עושה טוב. התרחבו לי הריאות. נכון, נעים פה, כיף פה, לא ישבנו פה ככה בהתחלה. הצלחנו ליצור קסם, ורוד על אופניים שאוסף חלומות, כמו זומו. לוד המפתן היה בשבילי איזה גם הזדמנות, גם זכות וגם חובה לגעת בקרקע הבוערת הזאת ולייצר עבור התושבים האלה. התושבים האלה זה גם אני, זה לא שונה ממני. את ההזדמנות לחיות במקום שבו אני חיה, להיות בגאווה במקום שאני חיה, אבל גם לקחת אחריות על מקום הכואב והמורכב. אני לא יודעת איך לפתור את הקונפליקט. גם אתה לא, ושנינו תושבים. מבחינתי, זה שהסתובבו פה תיירים ופגשתי מתל אביב, מזיכרון, מיבנה, מירושלים, שהגיעו והסתכלו ולא חיפשו איפה הפרעות, לא היו עם פוליטיקאי שבא לתרום משהו שבא לזה, אלא הסתכלו כי יש פה משהו מעניין. בסוף יגרום לילדים שלך לרדת לפה ושיהיה להם בטוח.